שלום לכם וערב טוב. בשעה זו מכונס קבינט המלחמה ודן בעסקה לשחרור חטופים. במקביל, למרות משבר עם קטר, דיווחים על פסגה באירופה כבר בימים הקרובים, שתכלול את ראש המוסד, ראש ה-CIA ובכירים קטרים. מיד העדכונים מהקבינט ועל הפסגה הזאת באירופה. אבל קודם אנחנו לדברים של הזמר והלוחם עידן עמדי, שריגש היום מדינה שלמה. עמדי שהפך לסמל עם פציעתו הקשה, הביא בנאום נוקב ומעורר השראה את קולם של פצועי צה"ל וחיילי המילואים שנלחמים בהקרבה בתוך עזה, ובשמם הוא קרא לעצור את השיח המפלג. אנחנו פותחים בכתבה של נוב ראובני. המעמד הזה לא טבעי לי, אז תהיו סבלניים. קצת יותר משבועיים אחרי שנפצע קשה בעזה, עידן עמדי החליט היום לדבר בפעם הראשונה. השמיני לראשון בשעות אחר הצהריים הגעתי לכאן לבית החולים שיבא, שרוף ומפויח, מורדם ומונשם. למרבה האירוניה הייתי בלתי ניתן לזיהוי. על תג היד שלי נקבע השם אלמוני בן 22. עצם זה שאני עומד מולכם היום זה נס. רסיס שחדר לגופי מהגרון, פגע בחוליה בעמוד השדרה, ובדרך נס לא פגע בחוט השדרה או בעורק חיוני. זה קרה בעיצומה של משימה באזור אל-בורג' במרכז רצועת עזה, לקראת השמדה של תוואי מנהרה ומפעל נשק גדול. אחרי שלוחמי ההנדסה בהם עמדי הניחו את חומרי הנפץ, טנק שהבטח את הלוחמים ירה לעבר מבנה סמוך. אחד הפגזים פגע בעמוד חשמל והביא להצתת חומרי הנפץ. 6 לוחמים נהרגו, 2 מהם פקודיו של עמדי. היום הוא ספד להם בדמעות. רס"ל גבריאל בלום זכרו לברכה, ורס"מ עקיבא יסנסקי זכרו לברכה. גברי היה לוחם מקצועי, אדם חד, סקרן וחזק, שתמיד פעל בשקט ובמקצועיות. זכיתי להכיר אותו במלחמה וללחום לצידו. היה אדם אהוב, בעל עוצמה פנימית ושמחת חיים. עקיבא ואני מכירים מגיל 19. התקבלנו יחד לצוות הסיור. הוכשרנו יחד. לחמנו יחד במבצעים הרבים במלחמות השונות. איך אוכל להיפרד ממך? כבר כמה ימים שאני נאבק בגעגועים אליך שמפלחים לי את הלב. הלוואי שאי פעם אוכל להסביר לעם ישראל מי היית. הלוחם הכי ידען ומקצוען, חזק, טוב לב, צלף חד פעמי ששמו הלך לפניו בכל החיל. למשפחות של גברי ועקיבוש אני מבקש לומר לכם, אני מצטער שלא עמדתי במשימתי כמפקד, להשיבם הביתה בשלום. הכאב הזה ילווה אותי כאות קין עד יומי האחרון. הפצעים בגוף ובנפש עוד רחוקים מלהחלים. על אף הקושי, עמדי עזר היום את הכוחות והתייצב מול המצלמות כדי להעביר את מסריו בעבור החטופים ופצועי המלחמה. אם יש דבר טוב שקרה בעקבות הפציעה שלי, היכולת שלי להיות שליח. להביא למודעות את הקושי והאתגרים שניצבים בפני הפצועים. כמותם גם אני זקוק לתהליך שיקום ארוך. לאנשים מסוגנו שרגילים להיות עצמאים, שרגילים להיות חזקים, הדבר הזה לכשעצמו הוא אתגר. להבין שאתה פצוע, שאתה חולה, להקל דברים, להקל שיש דברים שיקח חודשים לחדש, ולקבל שיש דברים שכנראה לא ישובו להיות כבעבר. אלו שרצו ראשונים, ללא היסוס ומרצון, מתוך אהבת העם והארץ אל תוך האש, זקוקים לכם כעת בשעה הקשה שלהם. המסר החשוב ביותר מבחינתו של עמדי היה למען השבתם של החטופים כולם. ישראל, הוא אומר, עדיין לא משתמשת בכל הכלים שעומדים לרשותה. אסור לנו להפקיר את החטופים פעם נוספת. בזמן האשפוז ביקרה אותי בבית החולים אגם גולדשטיין אלמוג, שנחטפה בשבע במהלך המלחמה. חוסר האמון שיש לה במערכת המדינית והצבאית גרמו לי למחשבות רבות. מדינת ישראל קמה בראש ובראשונה כדי שכל יהודי בעולם ידע שיש מקום אחד על הגלובוס שהוא מבצר לבני עמנו. בו לא רוצחים יהודים, בו לא אונסים את בנותינו, בו בני עמנו לא חסרי אונים. כדי לשוב ולבנות את האמון הזה עלינו להשיבם הביתה, את כולם. זוהי חובתנו המוסרית. לעזאזל כמה גיבורים יש במדינה, כתב עמדי באחד משיריו,
והוא ללא ספק אחד מהם. זמר, יוצר ושחקן נערץ שמאז 7 באוקטובר עזב את הכל, יצא להילחם וכמעט איבד את חייו. היום הוא מבטיח להיות פה לפצועים, להיאבק עבור החטופים וגם לשוב וליצור. גופי ונפשי אומנם נפגעו, אבל רוחי חזקה מאי פעם. אני עוד אשוב ליצור, אני אשוב לשיר, אני אשוב לשחק. אם אלוהים ייתן לי כוח, אני גם אשוב להילחם למען המדינה שלי. אמא, אל תכעסי. היום משתחרר עמדי מבית החולים והוא יעבור לשיקום בביתו. את כל מה שעבר עליו הוא מבטיח עוד לספר בהמשך, ועד אז הוא מבקש כמה חודשים של שקט, כדי להחלים, להשתקם ולהקדיש זמן למשפחתו, שדאגה לו כל כך. אנחנו ממשיכים עכשיו במאמצים לקדם עסקת חטופים. כאמור, בימים הקרובים צפויה פסגה על אדמת אירופה שתכלול את ראש ה-CIA, ראש המוסד ובכירים מקטר וממצרים. סולימאן מסוודה, אנחנו אליך בעניין הזה עם המאמצים האלה, כשראש השב"כ רונן בר גם הוא יצטרף לפסגה הזאת. נכון, אנחנו מדברים על פסגה ביטחונית שתתקיים בתחילת השבוע הבא באחת הבירות האירופאיות. באחת הבירות האירופאיות, כמובן, בשלב הזה אפשר להגיד באיזו מדינה, כאשר שימי לב מי ישתתף שם. ראש המוסד, ראש ה-CIA, ראש הממשלה הקטרי, שגם הוא אחראי על המודיעין, וגם ראש השב"כ רונן בר, וגם האלוף במילואים ניצן אלון, שגם הוא אחראי מטעם צה"ל על סוגיית החטופים והשבויים. בישראל אומרים היום שהדבר הזה לא בהכרח מעיד על פריצת דרך מיכל, אבל כן, כשהקודקודים האלה נפגשים, אז הם מדברים על איך אפשר להתקדם. דנים היום בישראל בכמה מתווים מיכל, כאשר על רקע כל הפרסומים האלה והדיונים האלה והמתווים האלה, היום הקבינט המדיני-ביטחוני מתכנס, הוא ידון גם בקידום העסקה לשחרור חטופים, וגם כמובן בשאלת היום שאחרי בעזה. בכל פעם רוצים לקיים דיון מעמיק בעניין הזה, וזה לא קורה, אבל בשורה התחתונה, גורמים מדיניים אומרים לנו היום שעדיין אין פריצת דרך במגעים, אבל אנחנו מנסים לקדם מתווים במקביל, וזאת הסיבה שהקודקודים האלה נפגשים בתחילת השבוע הבא, מנסים לראות מהן גבולות הגזרה של ישראל, ומה חמאס גם מוכן לתת, ועד כמה הוא מוכן להתגמש בשביל העסקה הזאת. אנחנו פרסמנו שחמאס כבר העביר תשובה שלילית למתווה הישראלי, עובדים בינתיים על מתווים חדשים, ויכול להיות שמהפסגה הזאת תצא איזושהי בשורה.